היי חברים, מה קורה? כאן אלי כהן, מיסטר מדיה, סבא אליעזר. תכף אני אסביר לכם מה העניין של התלבושת המוזרה הזאת וגם למה הדגל הזה. בווידאו הזה חברים אני רוצה לבקש סליחה. סליחה, טעיתי. ממי אני רוצה לבקש סליחה? אני רוצה לבקש סליחה מנטע ברזילאי. כן, שהביא לנו את הכבוד וזכתה באירוויזיון בפעם השלישית. אחריה בני בי, אחריה ללויה. עכשיו נטע ברזילאי. אני, למה אני רוצה לבקש סליחה מנטע? נטע יקרה, אני, האמת, איך אומרים, את חטאי אני מסגיר, זלזלתי בך. הייתי בטוח שהפקבק השיר הזה, כאילו מה זה השטויות האלה, תרנגולים וכל הדברים האלה, טרנס באופן אישי אני לא אוהב, אבל בסדר, אני שייך לדור הקודם של הביטלס וסמוקי וכל הדברים האלה. וראיתי את השיר הזה, אמרתי, באמת, מה זה הדבר הזה? אבל עכשיו שלחה לי חברה טובה שלי שעומדת גם להשתתף בסדרה החדשה, ולכן המשקפי טייס הזה והקובע טייס האלה עליי, אלינה היקרה, שהיא עומדת להשתתף בסדרה הזו בתפקיד ראשי, היא שלחה לי רעיון עם נטע ברזילאי, וברעיון פתאום נטע מספרת, היי, מה שאני עושה זו שליחות, זה השליחות שלי, אני הולכת להראות לילדים שאני אפילו לא ידעתי, אומרת שילדים יכולים בכלל לאהוב אותי, ואומרת בעצם מה שאני עושה זה שליחות, להראות שכן, אני אפשר להיראות שונה, אפשר להתלבש שונה, אפשר להתנהג שונה, ולהצליח, והנה נטע הצליחה, זכתה באירוויזיון. כל הכבוד, נטע. אז כן, ולכן גם המגן דוד הזה שבניתי ליום העצמאות יחד עם הילדים שלי, נועם, ABC גיימר, שגם הוא יוטיובר, ותודה רבה לך נטע, ותודה רבה לך אלינה יקירתי על כך ששלחת לי את הרעיון עם נטע ברזילאי, וסליחה נטע, סליחה מכם, וכמו שאני אמרתי לכם, אז התלבושת המוזרה הזאתי, היא בגלל שאני עומד להוציא סדרה חדשה שנקראת מסביב לעולם ב-80 רגל, ואני סבא אליעזר אהיה בסדרה הזאת, ואני אשמח שתגיבו כאן, סליחה, מתחת לסרטון הווידאו הזה, תכתבו מה הייתם רוצים לקבל מהסדרה, איזה מסרים, האם הייתם רוצים לראות שחקן, שחקנית, ילדים, האם תרצו להשתתף בעצמכם באחד מהפרקים בסדרה הזאת. אז כאן אלי כהן, מיסטר מדיה, סבא אליעזר, ואגב אני באמת סבא לארבעה נכדים, להתראות לכם חברים, תעשו לייק, תלחצו על הפעמון, תגיבו, תכתבו מה אתם רוצים, שוב סליחה נטע ברזילאי ותודה רבה לך שהבאת לנו את הכבוד על זה שזכית באירוויזיון, הבאת לנו את הכבוד לירושלים, אז להתראות חברים ונתראה בסרטונים הבאים, ואולי בפרק הראשון של ב-80, מה שכחתי את שם הסדרה? מסביב לעולם ב-80 רגל. להתראות חברים.